The disconnect that we feel, it begins here. We can't open our hearts to others if we're not connected to ourselves. החיבור לגוף מניע תהליכים מדהימים, וזה יכול לקרות לכם בריקוד שנקרא ניע, שילוב של אומניות הלחימה, הריפוי והריקוד. כאן הליני ביני. יש לי חלום, יש לי חזון. אני רוצה שיהיה יותר חיבור, יותר שמחה, ואנשים יותר בריאים. אתם לא מרגישים שקצת איבדנו את המצפן שלנו כחברה? בואו להיות חלק ממשהו שהוא יותר גדול מעצמנו. בואו לרקוד איתי. הנה, רצים לרקוד ברכב. בואו לרקוד איתי מחר יום שלישי בשבע בערב בגבעת אלה. נקנח בשייק ירוק. ואחר כך, ביום חמישי, אנחנו יחד נכין גבינה טבעונית מדהימה לחג השבועות. אז יום שלישי בשבע בערב בגבעת אלה. יום חמישי בשש בערב בגבעת אלה, ובואו ניצור משהו יותר גדול, יותר טוב. אני הליני ביני, ויש לי חלום. מחכה לראות אתכם. ביי!